כי מגיע לנו יותר. אני יוני לוי, אני בן 42, בעלים של משרד עורכי דין בעיר. חשובה לי רמת החינוך ואיכות החינוך בעיר עפולה, ולכן אני מצביע ליצחק מירון. מדוע? כי מגיע לנו יותר. היי, שמי אלונה חדד קושניר, נשואה +3, בעלת תואר שני, עובדת במפעל ההייטק. חשוב לי שדור הצעיר יישאר בעפולה, לכן אני בוחרת יצחק מירון. מדוע? כי מגיע לנו יותר. שמי טליה סגו, תושבת עפולה מזה 36 שנים. אני מהווה חלק מהקהילה האתיופית. חשוב לי לקדם את הקהילה האתיופית, חשוב לנו לקדם את הקהילה. ולכן אני בוחרת יצחק מירון. מדוע? כי מגיע לנו יותר. שמי צחי רם, בן 49, יליד עפולה, עובד ומנהל בחברת הייטק, רוצה לחזק ולהביא את תעשיות ההייטק והטכנולוגיה לעפולה, למען ילדי העיר, למען דור העתיד והבאת צעירים חדשים לעפולה, ולכן אני בוחר ביצחק מירון. מדוע? כי מגיע לנו יותר.